התוכנית שלנו בגדול היא קודם כל לקבוע מה כן ומה לא, בקווים כלליים. הרי ברור לך שזה אמור להיות... לא למדינה פלסטינית, מה כן? תקשיב, תראה, מה כן? ברור לך... מה כן שיעבור גם את הממשל? לא, אבל תקשיב, הפתרון הוא פתרון של מחוץ לקופסה, שצריך תוך כדי התייעצות. אגב, בגלל זה, אני קיימתי ממש אתמול דיון, ביחד עם חבר הכנסת עידן רול, כאן בכנסת, והבאנו מכוני מחקר ואנשי צבא לשעבר, כדי לדון ביום שאחרי. עלו לא מעט אופציות, וטוב שהן עולות. מה הדבר... אבל מה הכיוון? מינהל אזרחי? האם לתת להם שליטה אזרחית? אז בדיוק מדברים על זה, אז בוא נדבר על זה. בטח ובטח שלא מדינה פלסטינית, אוקיי? רשות פלסטינית בעזה, כן? לא, בשום פנים ואופן, הרשות לא יכולה לשלוט. למה? לא, בשום פנים ואופן. אתה נותן פרס לטרור, אתה נותן לאבו מאזן שהולך לשלם משכורות למחבלי הנוח'בה. בוא, זה לא רשות שגינתה את הטבח של השביעי באוקטובר, זה אותה גברת בשינוי אדרת. לא. אז בוא נדבר גם שליטה ביטחונית מוחלטת של מדינת ישראל באזור, כן.